שלום, אני ניר מיכללית ואני יותר מגאה להציג לכם היום את הפרסונוס אטום. פרסונוס אטום הוא בעצם מערכת הפקה של ביטים ומוזיקה אלקטרונית מבית פרסונוס. המערכת בעצם כוללת שלט, חומרה שמבוסס פדים מבית פרסונוס. אלו פדים סופר רגישים ואחד הטובים שנגעתי בהם. המערכת גם כוללת בעצם תוכנה, אבל עובדת עם כל התוכנות הפופולריות בשוק. היא עובדת עם סטודיו 1, עם קיובייס, עם לוג'יק, אבלטון וכו'. את המערכת עצמה אנחנו נדגים כאן עם סטודיו 1, אבל בסוף הסרטון יהיה גם הדגמה שלה עם קיובייס. נתחיל מאיך המכשיר בעצם בנוי. במרכז המכשיר אנחנו מזהים 16 פדים, אלו לא פדים רגילים, לא פדים גנריים, זה פדים שפרסונוס פיתחו במיוחד עבור המערכת הזאת. אלה פדים סופר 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 רגישים, הם רגישים לכל תנועה ולכל מגע. ומכילים גם אפטר טאץ', היינו כשאני אקיש חלש, אני אקבל צליל חלש, ואקיש חזק, אני אקבל צליל חזק יותר. המערכת בצידיה מכילה בעצם שליטה מלאה בתוכנת סטודיו 1 ובפלאגין אימפקט XT שמגיע איתה, ומגיעים איתה גם אלפי לופים מבית MVP לופס, מהטובים ששמעתי, סאונדים מדהימים, ככה שזה, המכשיר בעצם out of the box כבר מוכן לעבודה. כל הדגמות שאתם הולכים בעצם לשמוע עכשיו הם מהאימפקט XT, אותו פלאגין שמגיע עם הפרסונוס סטודיו 1 ארטיסט שמצורפת למערכת הזאת, והסאונדים עצמם הם הסאונדים של ה-MVP loops, סאונדים יוצאי דופן גם באיכות שלהם, המודרניות שלהם, הם מתאימים להפקות הכי up to date שיש, ואני, שאני לא פינגר דראמר כזה מיומן, בעצם בקלות רבה יכול לנגן על גבי המכשיר, כי הפדים עצמם מאוד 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 נוחים. נדגים. פונקציה מגניבה נוספת שיש במכשיר זה ה-Note Repeat. בעצם אם אני אקח את ההייט, אני יכול לנגן את ההייט הזה בחזרות. אני אדגים את זה בעצם על הקטע שהקלטנו עכשיו. האטום הוא מכונת הפקה הרבה הרבה יותר מתקדמת ממה שאנחנו הצלחנו להכניס לסרטון הזה היום. אתם מוזמנים להגיע אלינו לחלילית בשביל להתרשם מהמוצר, או להסתכל באתר שלנו, באתר של פרסונוס, בעצם על מגוון האפשרויות שהמוצר הזה יודע להציע.